כ-100 רקטות נורו לעבר ישראל בימים האחרונים, ולוחמי כיפת ברזל הצליחו להרת עשרות שיגורים. אתמול ערך שר הביטחון אהוד ברק ביקור בסוללת כיפת ברזל המוצבת באשקלון, וקיבל סריקה על הנעשה ממפקד מערך ההגנה האווירית, תת-אלוף דורון גביש. אנחנו מסתכלים לכיוון דרום, אנחנו רואים את הרצועה, אנחנו יכולים לראות את הפעילות המבצעית שם, אנחנו רואים את האזור שאנחנו מגינים עליו. לאחר סיור שקיבל בקרון השליטה, יצא שר הביטחון לשוחח עם הלוחמים. מי פה גר מאשדוד ודרומה? איפה את גרה? לראות, ואתה? אשדוד ממש. אז רציתי פשוט לומר לכם תודה. אנחנו מתכוונים לנוע במהירות, תוך שבועות בודדים, למוקד שלישי של פעולה, ואתם החלוץ, ראשוני המערך הזה, ואנחנו סומכים עליכם. ומצפים שביחד תמשיכו עד שהאירוע הזה יסתיים בהגנה עקבית ורצופה על תושבי הערים בדרום. בנוסף הדגיש שר הביטחון כי צהל פועל כל העת להגנת התושבים. צהל פועל בחדות, בתכליתיות, במקצוענות ובלי צלצולים בשורה רחבה של פעולות, גם התקפיות, גם כיפת ברזל, גם הגנתיות, כדי לצמצם את הסיכונים לאזרחים, להגן עליהם ולפגוע קשה מאוד בכל מי שמנסה לשלוח אלינו יד. חיל האוויר הישראלי פועל במספר מימדים, מימד ההתקפה ומימד ההגנה. אנחנו בהחלט יודעים להצביע על תוצאות של לוחמי ההגנה האווירית מיחידת כיפת ברזל והעירותים שבוצעו. אנחנו צריכים לזכור, זו מערכת שאנחנו מפעילים אותה הראשונים והיחידים למעשה בעולם, כך שההתנסות פה היא התנסות מבצעית ראשונה, ובסך הכל, כמו שאמרתי עד עכשיו, התוצאות הן טובות, וכמות גדולה של רקטות שכוונו לעבר יישובי ישראל בדרום יורטו, ובכך למעשה הצילו חיים של אנשים רבים.